טובה מאוד עבורי להודות לאנשים היקרים האלה שנמצאים פה. אני רוצה להגיד לכם שעברה עליהם שנה וחצי לא פשוטה לגמרי. זה היה מאוד קשה להוביל קבוצה כנגד ההתנגדויות וכנגד החשש של התפרקות ועזיבה של אנשים. והבנתי די מהר שאם אני לא אורזת אותם מיד ואוספת אותם סביבי, הם פשוט יתגמזו להם. והם לא כל כך שיתפו פעולה, כי הם נורא נבלו מהזום כשהתחילה המגפה. ובהתחלה באמת התייאשתי, אבל באחת ההפוגות אספנו אותם וניסינו פעם שנייה והפעם זה הלך. ואני רוצה להגיד לכם שהם הרביצו עבודה בשנת הקורונה שעבדנו כן בזום, הם עבדו מאוד קשה ולא הייתה להם ברירה, כי הייתי שולחת להם הקלטות והם היו חייבים ללמוד, ובחזרה הבאה הם היו חייבים לבוא ולשיר לי כל אחד לחוד. אין טרמפיסטים, לא יכולים להסתתר. והם עשו עבודה נפלאה, ואני מאוד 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 מעריכה את זה, ומאוד מודה לכל אחד מכם. ואני יודעת שלא היה לכם קל, ולפעמים סניתם אותי, אבל לא היה אכפת לי. ידעתי שבסוף זה יצא טוב. אני רוצה עוד הערה קטנה. דעו לכם שההופעה האחרונה שלהם, ההופעה האמיתית, הייתה בינואר 2020. אנחנו הכנו תוכנית חדשה, והופענו אותה בהופעת בכורה מעין פסטיבל של כל המקהלות בארץ, שנקרא סובב ים המלח. מאות, אולי אלפי אפילו, זמרים, הם מתקבצים יחד בשתי בתי מלון ענקיים בים המלח, ומופיעים אחד בפני השני. ולשם הכנו כמה פעמים, והתוכנית הזו, שהיום היא כבר כאילו התרחבה לשירים נוספים, נקראה Love באנגלית, דווקא בעברית. אני מקווה שיש לכם בתוכניה, וזה באמת מקבץ של שירי אהבה. ואנחנו ערב לפני היציאה להופעה הזו בים המלח, כינסנו את המשפחות, הם היו השפני ניסיון שלנו, והופענו עם התוכנית הזו פעם אחת, ואחר כך עוד פעם אחת בפסטיבל סובב ים המלח, בפני כל המאות, אולי אפילו יותר, אנשים. זה זכה להצלחה מאוד רבה. בנוסף, עכשיו אני משביצה איתם קצת, אחת הפרויקטים היה איזושהי תחרות מקהלות ארצית, והם זכו, זו הייתה תחרות שנקראה חביב הקהל, והם זכו במקום הראשון, ומגיע להם. והתמורה לפרס הייתה, קיבלנו תקציב להקלטת שיר. ובהפוגה הראשונה שהייתה מהקורונה, נכנסנו לאולפן, והקלטנו את באה מאהבה, שזה אחד מהשירים הבולטים שלנו בתוכנית הזו, העלינו את זה ליוטיוב, וזה נוכל הצלחה לא קטנה, ואני שמחה על כך. ושוב, תודה לאנשים. אז הנה אנחנו עם לאו דווקא. אנחנו... שהעצבות נכנעה לשמחה, שאין יותר מלחמות להכריע. תגידי שלסרטן יש תרופה, תגידי לי שמחר תחיית אמש, תגידי לי שעוד יש לי סיכוי להינזל ולזרוח כשמש, תגידי לי שנלך לא כבור ותרזי לי בשורות טובות, כמו שאת יודעת לבשר, את תבשי לי בשורות טובות. אני לא יכול לשמוע חדשות יותר, חדשות בשורות טובות. שהקטנה כבר הולכת, שהכינרת מוצפת אטום, ואלוהים עוד יתק לה בחסד, תגידי שיש סיכוי לשלום. הימין והשמאל מזמן מתו, הבית סביב יש רק אנשים. אז בואי נמשיך רק שנינו בנינו, נפסיק להטיף
נפסיק להשיב. נפסיק. תבשרי לי בשורות טובות. כמו שרק את יודעת לבשר. רק תבשרי לי בשורות טובות. אני לא יכול לשמוע חדשות יותר. חדשות, בשורות טובות. של חמישה גברים, ארבעה כבר בני 70 ואחד קצת פחות.
רובם בכלל לא ידעו שהם יודעים לשיר. מה כבר יכול לצאת מחומר גלם שכזה? עכשיו אני אוסיף את השמות. גידי, מוני, קושניר, בר אבא, טובלה. להקת הבנים של זה וזה. אתה שומע אותם מבצעים את למשל את פלח, פרח הלילך, ולא מאמין למשמע אוזניך. וואו, מה זה הקסם הזה? ובכן רבותיי, לזה קוראים עיבוד מוזיקלי לחמישה זמרים. ובשל מה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה, אם לא כדי לומר לך רחל, שאנחנו חושבים שאת מאבדת מוזיקלית לא פחות טובה ואולי יותר טובה מאמיר לקנר של זה וזה, נכון? זה מחמאה. נכון שהאמצעים שעומדים לרשותך אינם ברמה של תוכנית טלוויזיה, וגם אנחנו, שאנחנו אמנם מזכירים את החמישייה בגילנו, אבל חוץ מזה אין לנו את הכישרון והקריזמה והניסיון שיש להם. אבל כשאנחנו מצליחים בחזרה לבצע את מה שכתבת, ומדייקים בצלילים ושרים בבלנס הנכון, הקסם הזה מתרחש גם אצלנו. ובשביל רגעים כאלה, שווה אפילו לחטוף ממך רחל מקלחת קרה, כאשר לא עומדים בציפיות שלך, או שחלילה לא קולעים בול לטון בקפיצה של אוקטבה למעלה. רע מאוד. הקורונה העמידה לנו כלהקה אתגר לא קל, זה כבר שמעתם, אבל בזכות נחישותך רחל, הצלחנו להישאר על המפה, ולעשות חזרות ואפילו להתקדם בחומר. אני חייב לשתף את האורחים מה זאת אומרת לעשות חזרה בזום. שמעתם כאילו זה, אבל זה משהו אחר לגמרי. בגלל שמהירות של הגלישה של המחשבים לא זהה, אי אפשר לשיר ביחד כי זה מתקבל מערבולת של צלילים. אז לעשות חזרה בזום, משמעו שאני צריך לשיר את התפקיד שלי לבד, סולו. וכמובן ששאר חברי הלהקה מאזינים לכוכב התורן, ועל פניהם עולה הבאה של חוסר סביעות רצון, שלא לומר סלידה, מהזיופים שלי. עכשיו תגידו לי מי יכול לגרום שאסכים שדבר כזה יקרה לי. אני אומר לכם שגם אם היו מביאים את ביבי, הוא לא היה מצליח לשכנע אותי להיכנס למלכודת הזאת. אבל רחל כן הצליחה. איך? את זה אי אפשר לספר, זה סוד מסחרי, תשאלו אותה אחר כך. אבל עשינו חזרות בזום והתקדמנו, ותאמינו או לא, יש שירים ששרנו הערב שלמדנו בזום. כולנו רוצים כאן להביע את הערכה הגדולה שיש לנו לכישרון שלך רחל, ולנכונות שלך להשקיע ללא גבול, ולנחישות שלך לעשות הכל כדי שנצליח בהופעות, גם אם זה אומר להתיידד עם הסאונדמן, או לגאור במנהל הבמה שחמש הדקות שהוקצבו לנו לבלנס עוד לא עברו, ושיקנה שעון חדש. אז תודה רבה לך רחל, ונתראה בעונת החזרות הבאה. עכשיו... לא את, אני לא. אנחנו כמדי שנה קונים לרחל שי צנוע מכל החברים, ואני רוצה להגיש לך את זה רחל. זה עבודה באולפן, מדייקת, זאת אומרת, זה לא מתקנים אותם והם מקליטים עוד פעם, אלא על המחשב עושה את זה. אז כל הכבוד, הם נשמעים בכלל לא רע, יחסים לאופה החיים. תצטרף לחוגל עם הרחבה, אם אותך עדיין מתייסר בשעה, זהו זמן לשיר שאהבה. יעשו, אם גופך קודח,
תפילין משקיף פנייך אהובה שלי. אני אף פעם לא אשכח את סוד יופייך ברך, את אור עינייך מאיר עיניי, כמו תאבתי במראה, שיכור הבורא משתבר כמו השערה, שפתייך לא חשות ולא חשות דברי חיבה, עד שתפץ אל התאווה. את סוד יופייך הרך, את אור עינייך המאיר עיניי.